המומחים. קו פתוח לשאלות שלכם. מגיש שירן גולדשטיין. בראשון, הצלצול של רדיו חיפה ו-Yes Planet חוזר, וגם הפעם מחלקים לכם כרטיסים זוגיים לקולנוע. האזינו לתוכניות רדיו חיפה וחכו לצלצול שלנו. אם תענו עם משפט הקוד Yes Planet, חוויית הקולנוע הטובה בעולם, תזכו בכרטיסי קולנוע זוגיים ל-Yes Planet חיפה. אבל אם תענו אחרת, קופת הכרטיסים תגדל ותגדל ותגדל. סוכות מהסרטים ב-Yes Planet חיפה. בכל יום במהלך החג Yes Planet מפתיעים אולם קולנוע שלם ומחלקים לכל הצופים פרסים שווים במיוחד. הצלצול של Yes Planet ורדיו חיפה חוגגים סוכות מהסרטים. רדיו חיפה. ניקסט אורבן, חברת התחדשות עירונית הגדולה בצפון. דרך חדשה להביט על הנוף. 888-0777. וואו, כמה אורחים מגיעים לחג. איפה מתחילים? בפעמית סטור. ומה עם כלי הגשה, כלי בישול? פעמית סטור. והעיצוב? חבקים למפיות, ראנרים, פמוטים, נרות? הכל בפעמית סטור. פעמית סטור, אין סוף אפשרויות לאירוח גם בחג. בואו עכשיו לפעמית סטור, המרכז הגדול לכלים חד פעמיים, ותענו ממאות מוצרים עד 10 שקלים בלבד. פעמית סטור, המסילה 22 תל חנן ובמתחם ביג צומת קריית אתא. השקט הזה, הבדידות הזאת, כמה הייתי רוצה רק לדבר עם מישהו, אבל לכל מקום שאני פונה, הדלתות נטרקות בפניי. אפילו המשפחה שלי כבר שכחה אותי. כשאתם מרגישים שכל הדלתות נסגרות בפניכם ואין לכם מוצא, פשוט התקשרו למוקד 118 של משרד העבודה והרווחה, המציע סיוע במצבי חירום ומשבר, אלימות במשפחה, ילדים ונוער בסיכון וסיוע במיצוי זכויות. מוקד 118 פותח לך דלת לרווחה. מידע נוסף באתר molsa.gov.il. קליגריס, שיא העיצוב האיטלקי היוקרתי מבית תורג'מן, אצלכם בבית לחג. קליגריס, מותג הריהוט האיטלקי המוביל בעולם. קליגריס, מתחם איי-ווי, קומה שנייה, צומת קריית אתא. סוכת רימונים קונים בשזר, הכי זול בארץ. לדוגמה, סוכת 2x2 רק ב-499 שקלים. המחיר כולל מסגרת, בד היקפי, קישוטים, תיק נסיעה איכותי ופטיש גומי מתנה. בסניפים שזר מפרץ, שזר פסגות ים בקריית ים ושזר קריון. סוכת רימונים קונים בשזר. שלום, כאן פימה מרהיטי הפירמה בצ'ק פוסט. החגים בפתח ואל תהיו במתח. מבצעים מתוקים לרגל החגים על כל הקולקציה החדשה, ובנוסף הנחות ענק על המלאי הקיים. בואו להתחדש ולראות את ביתכם ותופתעו מהמחירים בהתחייבות. רהיטי הפירמה, מקלף 26 ומרקוני 13 צ'ק פוסט חיפה. בלי טריקים ובלי שטיקים. מזמן לא בילית זמן איכות עם הילד? הרבה זמן לא עשית ערב עם החבר'ה? מכבי חיפה בכדורסל פותחת עוד עונה בהיכל רענן קץ רוממה. בואו להיות חלק מהאווירה, מהאקשן, מהדרמה, יחד עם מכבי הנטר חיפה. לרכישת מנוי חייגו 077-200-8777. רדיו חיפה. המומחים. קו פתוח לשאלות שלכם. מגיש שירן גולדשטיין. קו פתוח לשאלות שלכם, והבוקר בנושא פינוי-בינוי, נושא חם, ואתם מתקשרים ורוצים לשאול, רוצים לדעת עוד. האורח שלנו הוא יוסי כהן, מנכ"ל נקסט אורבן, התחדשות עירונית. בוקר טוב, שוב יוסי. בוקר מצוין. הנה מחצית מהשעה חלפה לה, שמענו שאלות מעניינות של אנשים מהבית תרתי משמע, זאת אומרת, אנשים מאזינים מתקשרים ומספרים לנו מה קורה, מה המצב ומה הם רוצים לדעת עוד בנושא פינוי-בינוי בבית שלהם. ולכן אנחנו נגיד בוקר טוב גם לאלון, גם הוא ממתין כדי לשאול. בוקר טוב אלון. בוקר טוב. בוקר טוב יוסי. בוקר טוב אלון. רציתי לשאול שאלה. לי יש דירה של ההורים שלי, זיכרונם לברכה, בקריית אליעזר, ושם בעצם אין לנו את הפינוי-בינוי, הבטיחו לנו בינוי-פינוי. ועד היום זה כבר בוא נגיד כמה שנים טובות, זה צמוד לאצטדיון, והכל עומד כמו שזה, ואיך אמרת, היו לנו יזמים, ועד היום לא שומעים מהם שום דבר. טלפונים יש, רק אין תשובות.
ככה, קודם כל אני חייב לציין שאני מכיר קצת את התהליכים בקריית אליעזר, לא ממש, אנחנו לא נמצאים שם כל כך, אבל אני יודע שהעירייה מתכוונת לקדם שם תהליכים. צריך להבין שזה תהליכים שלוקחים זמן. גם אפילו הבדיקות המקדמיות והראשוניות וההתנהלות אלה תהליכים לא פשוטים ותהליכים ארוכים לפעמים. אני אגע בשתי נקודות ממה שנגעת. קודם כל, לדעתי אתה צריך להרים טלפון למחלקה להתחדשות עירונית בעיריית חיפה. יש מחלקה כזו ששם תוכל לקבל תשובות מדויקות לגבי התהליכים שמתקדמים שם, כי אני יודע שהעירייה מקדמת בעצמה שם איזשהו תהליך, אז שם תוכל לקבל את התשובה המדויקת איפה השכונה שלכם עומדת. לגבי הבינוי-פינוי, זו נקודה מאוד מאוד חשובה. אני חושב שבכלל בכל מקום שאפשר לעשות בו בינוי-פינוי ולא פינוי-בינוי, זה הכי טוב לכולם. כי מה המשמעות בעצם של בינוי-פינוי? בינוי-פינוי אומר, יש שטח קיים שהוא ריק, היזם מתחיל לבנות עליו פרויקט חדש או בניין חדש, בעלי הדירות במתחם הישן עוברים ישר לבית חדש, הם לא צריכים לעזוב את דירתם הישנה, אין להם חששות בעניין, זה גם חוסך מהיזם המון עלויות של דמי שכירות בתקופת הבנייה, ערבויות וכיוצא בזה שמדובר לפעמים בעשרות מיליוני שקלים, ואז זה הופך את הפרויקט להרבה יותר פשוט, הרבה יותר קל, וגם היזם צריך לבנות פחות דירות על מנת שזה יהיה לו כלכלי. אני יודע שבקריית אליעזר זו התוכנית, כי יש שם שטחים כאלה, אבל אני חושב שמה שאתה צריך לעשות זה להרים טלפון למחלקה להתחדשות עירונית בעיריית חיפה ולראות מבחינתם איפה זה עומד, איפה הסיפור עומד. יש מי שנמצאת שם, זה אורנה מור, שאיתה כדאי לך לדבר ולקבל תשובות מדויקות לתהליך אצלכם בשכונה. מעולה, קודם כל נתת לי תשובה. בשמחה. ושיהיה לנו גמר חתימה טובה, זה הכי חשוב. גמר חתימה טובה. תודה לכם, ביי. והביטוי פינוי-בינוי לעוד שאלות, גם לא נתקשר 8-1-2-3-4-5-6, זה הכי פשוט שיש, שלוחה 111, אתם מוזמנים להתקשר, לשתף ולשאול בכל הקשור. בביטוי הזה בדיוק, פינוי-בינוי, והוא באמת לא חזות הכל. יש גם לבחור במסלול שנכון לכם. איך עושים את זה, יוסי? זו השאלה. הרי בסופו של דבר רוב בעלי הדירות הם לא בתחום, לא מבינים, הם מכירים התחדשות עירונית, הם כל הזמן שומעים התחדשות עירונית, תמ"א 38, הורסים, בונים, פינוי בינוי, הם לא יודעים בדיוק מה מי ולמה. לכן חשוב קודם כל בדיקה ראשונית, שאותו יזם שיגיע למתחם יבוא ויציג את התהליך, מה התהליך שנכון. אפשרות נוספת זה גם לפנות לעירייה. יש בעירייה מחלקה להתחדשות עירונית, שבעלי הדירות יכולים לשאול את העירייה מה אפשר לקדם אצלי בשכונה, במתחם. יכול מאוד להיות שבאותו מתחם כבר העירייה מקדמת בעצמה תהליכים. אבל בואו ניגע בגדול. בדרך כלל תהליכי תמ"א 38 הם תהליכים שמבוצעים על בניין בודד או על שני בניינים, על שטחים קטנים של 10, 6, 8, 12 דירות. במתחמים הרבה יותר גדולים, שזה בדרך כלל שכונות שיש שם הרבה בניינים, מתחם שלם של בניינים שנבנו לפנות ה-80. במתחמים הללו כדאי ורצוי ללכת לתהליכי פינוי-בינוי, כי בתהליכים האלה לא רק מחליפים בניין, אלא מטפלים בתשתיות, בסביבה, באזור, ובעצם אנחנו מדברים על מתחם שיש בו לפחות 24 דירות קיימות, והוא גדול משני דונם, למרות שכבר היום יש תיקון לחוק שגם בפחות מ-24 עד 12 דירות גם אפשר פינוי-בינוי, אבל זה עדיין לא נפוץ, לא קרה, אבל לשם זה הולך כי זה צריך להיות כלכלי. וחלק נכבד מתהליכי התמ"א 38 הם לא כלכליים ליזם, לכן אני תמיד ממליץ לבחון אפשרות ללכת רק לפינוי-בינוי. אומנם זה תהליך יותר ארוך, אבל הוא יותר נכון לכל הצדדים. ומן השאלות שאנחנו שומעים כשאנחנו עוסקים בנושא הזה בתוכניות כאן, תמיד קשורות בלוחות הזמנים. איך מתכננים ויודעים מתי מתחילים ומתי גם גומרים? איזה קו? אחד. לוחות זמנים זו שאלה לא פשוטה בתהליכי פינוי-בינוי, כי זה תהליך שהוא מטבעו ארוך. מעורבים בו לא מעט גורמים, שהגורם
האנושי הוא הגורם המשמעותי שם, שזה בעצם בעלי הדירות. כי כשאני הולך לתהליך בנייה רגיל, יש לי קרקע, או שאני קונה את הקרקע, או שאני עושה עסקת קומבינציה עם בעל קרקע ואני בונה. בפינוי-בינוי אני בעצם עושה עסקה עם בעלי דירות, ולא עם אחד. עם 60, 80, 100, 200 בעלי דירות, שכל אחד הוא עולם בפני עצמו. אז התהליך הראשון, מהיום שהגעתי למתחם, עד ליום שחתמנו עם 80% מבעלי הדירות, הוא מבחינתי נעלם. הוא יכול לקחת חצי שנה, הוא יכול לקחת שנה, הוא יכול לקחת גם יותר. וזה תלוי בכל מתחם ומתחם. אז מבחינתנו, הלוח זמנים הזה של השלב הראשוני, הוא בלתי ידוע, אבל אני מעריך אותו תמיד כשנה. אחרי ש80% מבעלי הדירות חתמו, אנחנו מתחילים לצאת להליכת תכנון. למרות שאני יכול לומר לך שבחלק מהמתחמים, בגלל שאנחנו חשים את האנשים ויודעים שאנחנו נגיע ל80%, אנחנו אפילו מתחילים לפני להשקיע כספים משמעותיים בתהליך. אבל בגדול, מרגע ש80% חתמו, עד ליום שהתב"ע מאושרת, שזה בעצם כל הליכי התכנון, ועדות השונות, ועדה מקומית, ועדה מחוזית, למרות שבחיפה הם כבר לא צריך ועדה מחוזית, ועדה מקומית יש לה סמכויות מיוחדות, וההכרזה של משרד השיכון, זה תהליך של בין 2 ל3. ואחר כך, ברגע שהתב"ע מאושרת ואפשר להתחיל לבנות, תהליך בנייה כזה לוקח כ3 שנים. זאת אומרת שאיך שאנחנו לא מסתכלים על התהליך הזה, אנחנו מדברים על תהליך של 5-6 שנים. אבל אני תמיד אומר את זה לבעלי דירות. 5-6 שנים הללו יעברו כך או כך. עדיף שהם יעברו ובסוף יהיה פרויקט חדש, מאשר הם יעברו ולא יהיה כלום. ואני מצטרף אליך. אלי, בוא נגיד לו בוקר טוב על הקו, ממתין לשאול. בוקר טוב, אלי. בוקר טוב. אני רוצה לשאול לגבי הפרויקט שיש בברל כצנלסון בנווה שאנן. פה היו כל מיני מלא יזמים פה, וזו שכונה טובה פה. ודיברת על מתחם גדול, זה פה ממש מתחם גדול, זה לא בניין אחד, אלא ממש הרבה בניינים ביחד. ודרך אגב, יש פה גם רחוב עזר ביחד. אתה יודע על מה אני מדבר? אני לא מכיר את הפרויקט באופן שאני שומע עליו לא מעט. אני יודע שיש שם תכנון והוא מתקדם לפרויקט פינוי-בינוי. אתה צריך להבין דבר אחד. כל תהליכי הפינוי-בינוי והכללים שאנחנו מדברים עליהם היום כל כך הרבה, אלה תהליכים וכללים שרק ב2-3 האחרונות ככה התייצבו והדברים ברורים. באזור שאתה מדבר עליו התחילו את התהליכים הללו לפני שהיו כללים די ברורים, לכן זה לקח כל כך הרבה זמן. אני יודע שמתקדם שם איזשהו תהליך ואני יודע שהוא עתיד לצאת לפועל, אני לא מעורה בפרטים ממש. שוב פעם, גם פה אני צריך לומר, כדאי לפנות למחלקה להתחדשות עירונית בעיריית חיפה ולהבין בדיוק איפה התהליך הזה עומד שם, כי אני יודע שיש שם יזמים שקידמו תהליכים וזה אמור להתקדם לאן שהוא, אבל תשובה מדויקת, המקור והמקום הנכון זה עיריית חיפה, מחלקה להתחדשות העירונית. כן, לא, רק רציתי להגיד משהו. היה איזה יזם אחד ששלח פה אנשים להחתים, וכשהחתימו אמרו שיתנו מה שיש, פלוס 30%. כל אחד לפי גודל דירתו. אז רגע, אלי, זה קצת יותר מדי פרטים לשידור. אני מציע שנחזור אליך אחר כך. אז אלי, אני מודה לך ומאחל לך שבת שלום. אני רוצה להזכיר לכל המאזינים שאנחנו נשמח גם לשמוע את השאלות שלכם, וגם כמובן להעביר את הפרטים שלכם, כדי שמי מהמשרד שלך, כמובן הנציגים שלך, יוסי, יחזרו למאזינים שלנו שרוצים לדעת עוד. אז תודה אלי שהעלית את הנושא הזה הקשור ברחוב ברל כצנלסון פה לידינו. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומת קצרה. עוד לפני שתספיקו ותרגישו, נחזור אליכם. המומחים, קו פתוח לשאלות שלכם. מגיש שירן גולדשטיין. רדיו חיפה. נקסט אורבן, חברת התחדשות עירונית הגדולה בצפון. דרך חדשה להביט על הנוף. 888-0777. אמריקן לייזר במבצע חגיגי לראש השנה, בלעדי לחודש אוקטובר, עד 55% הנחה על טיפולי הסרת שיער בלייזר, טיפולים ללא הגבלה עד להשגת התוצאה. בואו במהלך אוקטובר לפגישת ייעוץ ותקבלו מתנה חגיגית. כפוף לתקנון עד גמר המלאי. פרויקט רכבת העמק עולה על הפסים, וחשוב לשים לב ולהיזהר. בימים אלו מתחילות נסיעות המבחן הראשונות על מסילת רכבת העמק החדשה, שהקימו משרד התחבורה וחברת נתיבי ישראל לאורך כ-60 קילומטרים, מחיפה ועד לבית שאן. זכרו, מהיום יש לגלות ערנות ולשמור מרחק ממסילת הרכבת בשטחים הפתוחים. למידע נוסף חייגו כוכבית 2120, משרד התחבורה וחברת נתיבי ישראל.
מכירים את החבר הזה שלא דיברתם איתו מאז כיתה ו' 3? שולטת, אבל משום מה אתם עוקבים אחריו בפייסבוק, באינסטגרם, בסנאפצ'אט ואפילו בקטע לא ברור בווייז? אז עכשיו תוכלו לדעת בדיוק לאן הוא טס, מה הוא אכל, מה הוא קנה ואיך נראית כנף המטוס מהחלון שלו. שואלים את עצמכם למה? תכירו את חבילת הגלישה של פרטנר בחול עם וואטסאפ, פייסבוק, ווייז, אינסטגרם וסנאפצ'אט בלי הגבלה ועוד 6 ג'יגה נוספים לכל מה שמתחשק. גם בחול יש לכם פרטנר לחיים מחוברים. קימל בנייה ויזמות מתכבדים להציג את הפרויקט החדש בקריית מוצקין הוותיקה. 9 דירות בלבד בבניין בוטיק ייחודי, דירות מרווחות בעיצוב חדשני ובמפרט עשיר, במחירים מפתיעים. הבנייה בעיצומה. קימל בנייה ויזמות 054-4388-388. קימל, בונים עתיד טוב יותר. וואו, כמה אורחים מגיעים לחג. איפה מתחילים? בפעמית סטור. ומה עם כלי הגשה, כלי בישול? פעמית סטור. והעיצוב? חבקים למפיות, ראנרים, פמוטים, נרות? הכל בפעמית סטור. פעמית סטור, אין סוף אפשרויות לאירוח גם בחג. בואו עכשיו לפעמית סטור, המרכז הגדול לכלים חד פעמיים, ותענו ממאות מוצרים עד 10 שקלים בלבד. פעמית סטור, המסילה 22 תל חנן ובמתחם ביג צומת קריית אתא. תמיד כיף להתחדש בחזייה איכותית. בלעדי לחברי מועדון פאוורקארד בג'ק קובה 25% הנחה על כל החזיות מהקולקציה החדשה וגם 5% החזר כספי. פאוורקארד, ככה משתלם לשלם גם בג'ק קובה. בתוקף 19 באוקטובר, אין כפל מבצעים בכפוף לתקנון. רדיו חיפה. המומחים, קו פתוח לשאלות שלכם. מגיש שירן גולדשטיין. דווקא יוסי ביום שישי, כשכולם רוצים לנוח או לעשות סידורים, אנחנו בונים להם על הראש. אין כללים לבנייה פה. אין כללים לפינוי בינוי. 43 דקות אחרי 8, שוב בוקר טוב לכם המומחים ברדיו חיפה. אז הנה שמעתם, ואני מזכיר ומחדש שאנחנו מארחים את יוסי כהן, מנכ"ל נקסט אורבן, התחדשות עירונית. אנחנו עוסקים בפינוי בינוי, זה נושא חם ורלוונטי בעבור מאזינים רבים שגרים ושומעים אותנו כאן באזור, רלוונטי לרחוב שהם גרים בו, רלוונטי לשכונה או לבית שלהם. ולכן הם גם רוצים לשאול, ואיתנו חיים, קו מספר 2, זהו חיים. חיים, בוקר טוב לך. בוקר אור. בוקר טוב חיים. אני מדבר מרחוב אחד העם. אוקיי. בחיפה. אני לא יודע אם אתם מכירים, אבל יש פה בור שהולכים לבנות עליו 24 קומות. הרחובות של אחד העם ויונה שמקבילים אחד לשני, רחובות שנבנו עבור סוס ועגלה, רחובות מאוד צרים, מאוד צפופים, להכניס בניין של 24 קומות עם כל החניות וכל זה פשוט יחנוק את האזור. ואני פניתי ליזם שיעשה פה פינוי בינוי. הוא אומר, רק אם תהיה החלטה על כל הרחוב, אז אפשר יהיה לדבר על זה. שאלה, מה אתם יכולים להציע? קודם כל אני חייב לומר לך שזו בעיה כמעט בכל מתחם שרוצים לעשות בו פינוי בינוי. הרי השכונות הללו נבנו לפני 40, 50 ו-60 שנה, ואז לא חשבו לא על כמות הרכבים שיהיו ולא על כמות החניות שצריך, ואין מה לעשות, אנחנו מתפתחים ומתקדמים עם החיים. וזה נכון, כשיזם מגיע למתחם כזה או אחר והוא רוצה לקדם בו תהליך פינוי בינוי, על מנת שהוא יוכל לטפל בדברים שאתה מדבר, בתשתיות, חניונים וכל מה שקשור בעניין, הוא חייב לעשות מתחם גדול שזה כולל לפחות כמה בניינים, על מנת שזה יהיה גם נכון תכנונית ויעבור את רשויות התכנון, ושיהיה גם נכון עבורכם הדיירים ושתוכלו לקבל את התמורות הנכונות, וכמובן זה צריך להיות כלכלי עבורו. אני לא כל כך מכיר אני מכיר את הבור שהולך להיבנות עליו בניין גבוה, ודרך אגב אני מאחל להם המון בהצלחה, כי אני חושב שחיפה צריכה להתחדש, אבל אנחנו נשמח לבחון את המתחם שלך, את האזור שלך, תוכל להשאיר טלפון, ואנחנו נחזור ואנחנו נעשה בדיקות ונבחן, ואם זה אפשרי אנחנו נעדכן לך גם מה אפשר לעשות שם. תודה רבה לך. בשמחה. תודה לך חיים. גמר חתימה טובה לך ולכל המאזינים שמתקשרים ורוצים לשאול, ביניהם גם אבי. בוקר טוב אבי.
בוקר אור. בוקר מצוין, אבי. יש לי דירה ברחוב שפירא בקריית ים. אני יודע שיש שם תהליך של פינוי-בינוי מתקדם, אבל זה נמשך הרבה זמן. יש לך מושג איפה עומדים הדברים? אני פחות מכיר את קריית ים, אנחנו פועלים בעיקר בחיפה, אבל אני יודע ושמעתי שבקריית ים מתקדם איזשהו תהליך, ודווקא אם אתה שואל, אני אגע באיזושהי נקודה. תהליך פינוי-בינוי הוא תהליך שבסופו של דבר צריך להיות, כמו שהוא נכון וטוב לבעלי הדירות, הוא צריך להיות כלכלי גם ליזם. והמרכיב להצלחת הפרויקט, או הצלחת הפרויקט מבחינה כלכלית עבור היזם, נמדדת בעלויות הדירות נכון להיום, ובכמה מעריכים שמכרו בעתיד. אני יודע שנכון להיום בקריית ים צריך כמות דירות מאוד גבוהה על מנת שפרויקט פינוי-בינוי יהיה כלכלי, ואני יודע שזו הנקודה שיזמים שם קצת מתעכבים עם העניין, אבל אני חושב שנכון לבדוק את זה בעיריית קריית ים, כי אנחנו פחות מעורים שם. עד כמה שאני יודע, יש שם פרויקט גדול, מדובר על לפחות 8 בניינים רבי קומות, לא בבניין אחד או שניים. ויזמים פנו אליכם? דיברו איתם? אתם דיברתם עם יזמים? אני יודע שיש יזם כבר שהתחיל בתהליך עם העירייה ועם התושבים, ויחתים כבר 80% מהתושבים, מהדיירים, והעסק הוא בהתקדמות רצינית, רק איפה זה עומד? כי זה נמשך המון זמן כבר. אז זה אתה צריך לבדוק מול היזם שמקדם לכם, או מול העירייה, כי הם יודעים בדיוק איפה התהליך הזה נמצא. ועכשיו, אבי, קודם כל אני מודה לך שהתקשרת, תאזין לפינה הבאה, וגם אתם, פינה שבה נלמד איך בוחרים יזם, ומה ההבדל בין יזם לקבלן. יוסי. טוב. יזם וקבלן זה בעצם שני דברים שונים. כולם, רוב האנשים מתבלבלים, אומרים יזם, קבלן, יזם. צריך להבדיל. יזם זה בעצם אותו גוף שמשקיע או יוזם את כל התהליך מהיום שהוא מגיע למתחם עד ליום שבעצם הפרויקט מאושר ואפשר להתחיל לבנות. שזה תהליך יזמי פרופר. אין פה ענייני בנייה, אין פה שום תהליך חוץ מתהליך תכנוני, וכל התהליך מול בעלי הדירות, אין פה שום דבר שקשור לבנייה ממש. שזה בעצם עושה חברה או גוף פרטי, שיש לו את היכולות א' הפיננסיות, ב' את ההבנה התכנונית, ג' את היכולת להתנהל מול כמות של בעלי דירות. זה בעצם יזם. קבלן זו בעצם חברת בנייה. היום יש הרבה חברות בנייה בשוק, שבסופו של דבר היזם ביחד עם בעלי הדירות יבחר את אותה חברת בנייה שתבנה את הפרויקט. בעצם למה מבדילים בין השניים? כי חברת בנייה אין לה את היכולת קודם כל להתנהל מול בעלי הדירות, כי זה צריך מחלקה שלמה רק להתנהלות מול בעלי הדירות בתהליכים הללו. בדרך כלל לחברות הבנייה אין את הזמן ואין את כוח האדם לזה. דבר שני, הקבלן או חברת הבנייה בדרך כלל בתהליכים הללו לא מעוניינים להיכנס בשלב הזה שאין עדיין כלום, שהפרויקט לא מאושר, כי זה סיכון מאוד גדול, זה תהליכים מאוד ארוכים, לא מעוניינים. היזמים שהם מאופיים יזמים מוכנים לקחת את הסיכון ולהתנהל בידיעה שהם מסוגלים בסופו של תהליך להגיע להצלחה. תמיד שואלים אותי את השאלה בהתחלה, רגע, בעלי דירות בעיקר בשלב, מה, אנחנו לא נדע מי בונה לנו את הבית? למה שלא נבחר את הקבלן עכשיו? אני אומר תמיד, לא צריך לבחור קבלן עכשיו. את הקבלן נבחר ביום שהפרויקט מאושר, שהוא יעמוד בפרמטרים מאוד ברורים. איתנות פיננסית, ניסיון, הולכת פרויקטים כאלה, ביום שהפרויקט מאושר, לא היום, כי בימינו ובמדינתנו אנחנו לא יודעים מה מצבו של קבלן כזה או אחר בעוד 3-4 שנים, אז למה לבחור אותו היום? לבחרו את היזם הנכון, מישהו שמבין את התהליכים שיודע להניע אותם, ובחירת הקבלן, על פי פרמטרים ברורים מראש, תתבצע ביום שהפרויקט מאושר, ואני יכול להגיד לך שפרויקטים מסוג כזה, יש מעט מאוד חברות קבלניות שמסוגלות להרים פרויקטים כאלה, כי צריכים ערבויות מתאימות, וצריך ניסיון ואיתנות פיננסית ועוד הרבה פרמטרים שיבחרו ביום שהפרויקט יהיה מאושר. ושמעתי אותך, ולא פעם אחת גם כשאנחנו מדברים בנושאים האלו, לגבי יזמים ויזמות בתחום פינוי-בינוי, אתה מזכיר לגבי בחירת היזם.
יזמים פנו אליכם, אתה שואל את המאזינים, ואני מאוד מאוד חושש כשפונים אליי. צריך, איך אומרים, להקפיד ברחל בתך הקטנה. איך בוחרים יזם נכון לי? קודם כל, זו שאלת השאלות. כי תמיד, אפילו אתמול הייתי באיזשהו מפגש דיירים אתמול בערב, נציגות מסוימת ישבה עם מספר משרדי עורכי דין כדי לבחור עורך דין לייצוג. ואני שמעתי לא מעט פעמים את המשפט, היזם, אתם לא מעניינים את היזם. היזם מעניין אותו בסופו של דבר הרווח שלו. קודם כל לטעמי זה לא ממש נכון, כי אם אין פה ווין ווין לשני הצדדים, לא יהיה פרויקט בסוף. זאת אומרת, נכון שהיזם בא להרוויח כסף, אבל בעלי הדירות צריכים לקבל את התמורה המקסימלית. תמיד שואלים אותי, בעלי דירות, רגע, אולי נשב עם היזם ההוא ועם היזם הזה ועם היזם הזה, ננהל משא ומתן. אני אומר להם, המשא ומתן בתהליך של פינוי-בינוי הוא ממש לא רלוונטי. כי התמורות המקסימליות שהחוק מאפשר לתת בתהליכי פינוי-בינוי הם מאוד ברורים. וכל יזם בסוף ייתן לכם את התמורות המקסימליות, כי הוא אדיש לכך, כי בהתאם לכך הוא יקבל את הדירות החדשות בפרויקט והוא ירוויח. נכון. מה שחשוב מבחינתכם בבחירת היזם, זה קודם כל ללכת עם יזם שעוסק בפינוי-בינוי. לא בהרבה דברים אחרים, ואז הפינוי-בינוי הוא על הדרך. שיש לו את האנשים שיודעים להתמודד עם האנשים בפן האנושי, לפתור להם את הבעיות האישיות, לטפל במבוגרים, שמשרדיו נמצאים בעיר שבה הם גרים. אני שומע לא מעט יזמים מחוץ לעיר, אפילו מהמרכז שבאים לעשות פה פינוי-בינוי, ולא נמצאים פה. תחשוב שאני בעל דירה, ואני רוצה להתקשר עם מישהו, וחתמתי עם מישהו, והוא לא נמצא פה. ואני צריך להגיע, אני צריך לנסוע לתל אביב כדי להיפגש איתו. אני צריך שהוא יהיה פה ליד הבית, שהוא נגיש, שהוא מכיר את המטריה, שהוא מכיר את האנשים באזור, שיודע להניע תהליכים בתוך הרשות. אלה הדברים הראשונים והבסיסיים בבחירת היזם, והחשוב ביותר זה החיבור האישי. אתה יושב מול בן אדם, אתה מסתכל לו בעיניים, אתה יודע שזה הבן אדם שתרצה ללכת איתו קדימה, שהוא יניע את התהליך הזה, ובסופו של דבר בעוד 5-6 שנים הוא ידאג שיהיה לך את הבית החדש. אז זה מבחינתי הדבר הכי חשוב בבחירת היזם בתהליך פינוי-בינוי. ומסתבר שמדי פעם, הרבה אחרי שרוב המאזינים שלנו הולכים לישון, אתה יושב עם נציגי דיירים כדי לבחור עורך דין, משרד עורכי דין לפרויקט. אז שתף אותנו קצת מתהליך הבחירה הזה. נכון. קודם כל, אתה יודע, לבעלי הדירות במהלך התהליך יש לא מעט יועצים. שאת כל שכרם של היועצים דרך אגב משלם היזם. בעלי הדירות לא נושאים בשום עלות. אחד מהיועצים הכי משמעותיים מבחינתם זה משרד עורכי הדין שילווה אותם. שהוא בעצם אמור לשמור עליהם, על הזכויות שלהם, הוא אמור לנסח את ההסכם מול היזם, מול החברה הקבלנית, הוא בעצם אמור ללוות אותם עד ליום שהדירה החדשה בעזרת השם תירשם על שמם בטאבו. ובחירת עורכי הדין זה תהליך שצריך להיות מאוד מאוד מדויק ומאוד נכון עבורם. היום, כמו שאנחנו יודעים, לכל אחד יש חבר עורך דין, בן דוד עורך דין, יש המון יועצים, ומבחינתי כששואלים אותי בעלי דירות באיזה משרד עורכי דין לבחור, אני אומר רק משרד עורכי דין מקומי, לא מחוץ לעיר, שמכיר גם את נפשות הפועלות בתוך הרשות, ושיש לו ניסיון בתהליכים כאלה. לא כל עורך דין שעושה הסכם מחר כזה או אחר או עוסק בנדל"ן מבין בתהליכים של פינוי-בינוי. מה עוד שרוב העבודה של משרד עורכי הדין הוא בהתנהלות מול בעלי הדירות. הם לא מתעסקים בתכנון של הפרויקט, הם לא מתעסקים מול הרשות, את כל זה עושה היזם ועורכי הדין שלו. כך שמה שחשוב בעיקר בבחירת משרד עורכי הדין, אחרי שאתה ישבת, אנחנו בדרך כלל עושים דבר כזה, הנציגות נפגשת עם 4-5 משרדי עורכי דין שחלקם אנחנו ממליצים, אנחנו לא בוחרים עבורם, הם בוחרים בעצמם. אנחנו ממליצים להם הניסיון שלנו מעורכי דין שמייצגים בעלי דירות במתחמים אחרים, וגם הם מביאים 2-3 שהם חושבים. הם יושבים איתם בדרך כלל במשרד שלנו ולא אצל עורכי הדין, כי בדרך כלל אנחנו רוצים לייצר מצב שעורכי הדין ירוצו אליהם וירצו לייצג אותם, לא שבעלי הדירות תרדפו אחריהם. הנציגות ישבת עם 4-5 משרדי עורכי דין, עושה להם סוג של ראיון, ובסופו של דבר בוחרת משרד עורכי הדין שהם יתחברו אליהם הכי יותר, כי בסופו של דבר כל משרדי עורכי הדין מבחינה משפטית ייתנו להם את אותו מענה. מבחינה אישית החיבור בין עורכי הדין לבעלי הדירות חשוב לא פחות בעניין. והנה רק עוד טיפ אחד מתוך מיני רבים שאנחנו מקבלים בתוכנית הזו, ונשמח כבר לשמוע במפגש הבא עוד נושאים הקשורים בהתחדשות עירונית.
יוסי כהן, מנכ"ל נקסט אורבן התחדשות עירונית, אני מאוד מודה לך שהיית איתנו. תודה רבה שירן. סוף שבוע נעים וגמר חתימה שנה טובה וגמר חתימה טובה, ושנה של התחדשות עירונית. אמן ואמן.